שבת בבוקר בקיבוץ. איך החיים? אבא, תצחק קצת, אתה צריך לצחוק, מה אתה משתכל ככה? אבא, תצחק, ככה, ככה יותר טוב. חיים, ik vind dat je een hele prettige stem om naar te luisteren. Ik ben nu aan het leren van de Shabbatochtend. זה אוזיכט פור מי פאזר בקון, ואתה כן סי אל כמוכן. כפה בין עוד דבוק הוספק, נלי? לא. אבל אם אתה יודע עוד אז פור מי פאזר רוק עליה, נל? Von da ist Shabbat, Shabbat, and you see Herr Rustag Messe in Haus allemal. Die over je gooien. Ja. Links. Ja, natuurlijk. Sie bei mein Vater gewerk. Ok. Ja. Wer kam auf mein Vater? Ja. Smoiler. עכשיו הולך להציג את זה.
שהם לוקחים יענות שם. הומו, יקר יענות, זה לא יענות. רגע. שרבו את העשות על כך. לברכת שמיים ולתנובת הארץ, בפתח חג החירות. לחיים! שם המצווה מספר ביציאת מצרים יחד עם כל עם ישראל.